עכשיו, מה האמש? אמר על המסע, אגיד לך, אז תשמוד אותו. זאת אומרת, כל פעם שיש לך שאלה, תבדוק על מה היא מבוססת, ותגיד, תקח את הביסוס ותמחק אותו, תגיד את ההיפוך, ואז לא תן לך שאלה. אבל מה הבעיה? שאם אתה תמחק את הביסוס, אתה בעצם תהיה בביסוס הנגדי. אז גם עליו תהיה לך שאלה. לדוגמה, אתה... הביסוס אמרו. מה? הביסוס אמרו. אז תחזור אותו לביסוס הזה, אז לא תהיה לך שאלה. או שבסוף לא יהיה... אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד, אם נאמר שיש בחירה חופשית... אני אתן לי, אני יכול לשאול את השאלה, אבל סתם, כן. אתה אמרת, בראשון, יש את כל הפרספקטיבות. אבל אם יש את כל הפרספקטיבות, זה אומר שאין גם מי שיצפה, אין מי ששורה, אין... אני לא, בכלל לא מנסה להבין. כי זה לא משנה, אני מסביר לך עוד פעם. אוקיי, אוקיי. בוא נלך, אתה אמרת, אני אמרתי, בראשון יש את כל הפרספקטיבות. מי אמר שדוגמה זה טוב? אולי דוגמה זה רע. אולי. למה דוגמה זה רע? כי בעצם, היא בעצם מורידה אותך למופשט למצומצם. נכון. אם תביא את... בסדר, כשתזכור את זה שלא. אבל מה אתה אומר? באמת? אולי זה רע. סתם, בסדר, בוא נתקדם. אולי. הבנו. בוא נתקדם. תקשיב. מה אמרנו? אם בראשון יש את כל הפרספקטיבות, אז יש לך שאלה על זה. עכשיו, מה זאת אומרת? כשאתה שואל שאלה, אתה בעצם אומר, לא יכול להיות... שבראשון יש את כל הפרספקטיבות, כי זה יוצר שאלה. יש בזה חיסרון. מה זה שאלה? יש חיסרון. יש חיסרון בתפיסה שאומרת שיש בראשון כל הפרספקטיבות, כי זה יוצר חסר. אז אני יכול להגיד לך, אוקיי, אתה צודק, השאלה שלך נכונה, אז תגיד שבראשון אין את כל הפרספקטיבות, לדוגמה. אוקיי? אבל אז תהיה לנו שאלה אחרת. נראית, מה ההיפוך? בראשון, בוא נגיד ככה, בראשון יש את כל הפרספקטיבות, זה אופציה אחת, מה היפוך שלו? בראשון אין את כל הפרספקטיבות, יש את כל הפרספקטיבות. אבל כשאין כל הפרספקטיבות חייבים, זה גם אין פרספקטיבות? לא משנה לי בכלל מה אתה אומר, אני אסביר עוד פעם, בראשון יש את כל הפרספקטיבות, ההיפוך שלו זה בראשון אין את כל הפרספקטיבות. אוקיי. יפה. עכשיו, מה האמת? האמת היא שבראשון אין הבדל בין יש את כל הפרספקטיבות ואין את כל הפרספקטיבות. בדיבור היחסי שלנו, אני אומר, בראשון יש את כל הפרספקטיבות, אבל זה רק ביחסי. עכשיו, מה הסיפור? אם אתה תגיד בראשון יש את כל הפרספקטיבות, אז אפשר להוכיח שזה גם נכון וגם לא נכון. אם תגיד בראשון אין את כל הפרספקטיבות, גם אפשר להוכיח שזה גם נכון וגם לא נכון. עכשיו, יש חיסרון בלהגיד שיש לאלוהים את כל הפרספקטיבות, ויש חיסרון בלהגיד שאין לאלוהים את כל הפרספקטיבות. ומה האמת? האמת היא שבראשון אין הבדל בין יש את כל הפרספקטיבות לאין את כל הפרספקטיבות. וגם מה שאמרתי עכשיו, וגם מה שאמרתי עכשיו גם זה לא מדויק. למה? כי אם תגיד אין הבדל, עכשיו, אז כי בעצם עצרתי נפרדות חדשה אצל אלוהים, אין הבדל בין יש לאין. אז מה ההיפוך? יש הבדל בין יש לאין. רגע, אז אצל אלוהים יש הבדל בין יש לאין או אין הבדל בין יש לאין? אז אם אני עוד פעם אגיד לא, אצל אלוהים רק אין הבדל בין יש לאין, אז עוד פעם טעיתי. גם, לכן בראשון זה לא מוגדר. אני תגיד, זה רק לא מוגדר? אז עוד פעם טעיתי. כאילו, בראשון אתה לא יכול להגיד זה רק ככה, על שום, אתה לא יכול להגיד, בראשון זה רק, אם אמרת רק, רגע, אז מה עם ההיפוך? אז הוא לא ראשון. זה הכל. כן, אבל רגע, זה רק הכל? אולי זה רק שולחן, אולי זה לא רק הכל. עכשיו, לא, אלוהים זה הכל. רגע, אלוהים זה רק הכל? או רק משהו ספציפי? זה רק זה. זה גם הכל, וגם משהו ספציפי. רגע, וזה רק מה שאמרתי עכשיו? גם לא. זה גם כן, וגם לא, וגם לא, וגם כן. לכן, עכשיו, שאנחנו מדברים, אנחנו חייבים להגיד משהו, צריך להגיד יש. חייבים להביא דימויים. אבל אני מדבר, בשפה יחסית. אבל במוחלט, אתה לא יכול להגיד זה רק ככה או רק ככה. מה שאני מנסה לומר, שלכן כשקופצת לך שאלה, בפרט שאלה על מה שאני אומר, כי על מישהו אחר הוא באמת חושב שזה הראשון, הוא חושב שהראשון זה המוגדר. אבל אם אני אומר משהו וקופץ אתך לשאלה, פשוט קח עוד צעד אחד אחורה, תבדוק על מה היא מבוססת, לך להיפוך, תראה שגם עליו יש שאלה, ואז תצא החוצה ותראה שאין הבדל ביניהם בכלל, ואז תחבר את זה גם עם ה... הבנת? אבל גם זה... מה הבנת? הנה, גם זה, נכון. מה הבנת? הבנתי, כשאם יהיה, אם מבוצעת לי שאלה, אני מבין את ה... מיד, קופץ לך. אז אני מבין את ההנחה שתמונה בה. קפץ להיפוך, רואה שגם בהיפוך אותו דבר. לוקח צעד אחורה, כי אתה מסתכל על זה לראש, אם בעצם שניהם שווים, ואין שאלה בעצם. אבל יש פה איזה בעיה, כי גם בניתוח עצמו, אני חוזר עוד פעם לסוג של נפרדות. יש פה בעיה. זה נכון. יש פה בעיה. אבל אני אסביר לך למה. כי מה אתה אומר? אתה אומר, אני לוקח צד אחד, יש לי שאלה, לוקח את הצד השני, יש לי שאלה,
אז מה אתה עושה? לוקח את הצד השלישי שהוא בחוץ. אבל את הצד השלישי אתה לוקח עם השכל. אם אתה לוקח אותו עם השכל, אז עוד פעם בנפרדות. ואתה יודע למה אתה לוקח אותו עם השכל? כי אתה לא באמת לוקח אותו עם השכל. אם באמת בשכל שלך היית מבין, אם היית לוקח את הצד השלישי באופן מוחלט, אז היית כבר בעת שכל, אז לא הייתה עוד שאלה. אסביר לך עוד פעם. טעות, טעות שלי, שכח. שכחתי. ניסוח מחדש. ניסוח מחדש. אוקיי. אתה, יש לך...